אחת 37 דקות, אנחנו עושים צהריים עכשיו עם מנכלית הארגון שוברים שתיקה, שמספרת על פוסט שמישהו פרסם בפייסבוק, ובו הוא פרסם את כל מספרי הטלפון של, לא יודעת אם כל חברי, לא כל חברי הארגון, אבל בוודאי חברי ההנהלה של ארגון שוברים שתיקה, ובין המספרים האלה שכוללים כמובן גם את המספר שלה, כלול גם המספר של סבתא שלה, מה שמה סבתא. שלום יולי. שלום ליל. כותבת פוסט קורא הלב על ההתעללות שנגרמת לסבתא שלך. אני בעיקר ניסיתי לכתוב פוסט אמיתי, אני חייבת להגיד. בימים האחרונים, בחודשים האחרונים, אנחנו נמצאים, מתנהל די מחול שדים סביב שוברים שתיקה, ומה שקרה זה שבעצם ביום חמישי האחרון פורסמה, שודרה כתבה. בערוץ 2, מאוד מאוד בעייתית מבחינת התכנים שלה, אין למעשה טענות מופרכות לגמרי, אבל מה שקרה מיד אחר כך, חשפה דברים מאוד שנויים, מאוד בעייתיים, מאוד שנויים במחלוקת, אני מבינה שיש עכשיו חקירה, תכף נדבר על זה, אבל בהחלט לא החמיאה לארגון וחשפה אותו באור מאוד מאוד בעייתי. מפה יש מחיר, אם אני מבינה נכון. אוקיי, מפה מה שקורה זה שבעצם מתחילות התבטאויות מאוד קיצוניות, גם של ראש הממשלה, גם של שר הביטחון, של שרים אחרים שקוראים לנו בוגדים ומרגלים וכן הלאה. והתוצאה לא מאחרת להגיע. בעצם מה שקרה זה שפורסמו מספרי הטלפון שלנו, שהם כבר פורסמו בעבר, זה לא פעם ראשונה, מטרידים אותנו כבר חודשים ארוכים, אבל מה שקרה עכשיו זה שבאמת מספר הטלפון של סבי וסבתי פורסם, ובימים האחרונים לצערי מקבלים שיחות מטרידות גם באמצע הלילה. אני יכולה להגיד שאתמול אנשים בני 80, למעלה מ-80, למעלה מ-80 שתלו לארץ עוד לפני קום המדינה, סבי בשנות ה-50, סבתי הקימו פה את המדינה, והם יושבים בבית. אתמול בלילה הם קיבלו טלפון נוסף שהודיע להם שהנכדה שלהם נמצאת ברמב"ם והם חייבים להגיע לשם. אז זה המצב שהגענו אליו. עכשיו אני חייבת להגיד משהו אחד, שאתה, את האנשים שמפרסמים, כל מיני אנשי הפייסבוק והוואטסאפים שמפרסמים את המספרים האלה, הם לא מה שמטרידים אותי. מה שאותי מפחיד זה ראש הממשלה והשרים, כי האנשים האלה שואבים את העידוד ואת מרוח המפקד, ממה שהם שומעים. אבל ראש ולא במקרה, כן. לא במקרה, רק משפט אחד, לא במקרה ההטרדות האלה והרמה הזאת שאנחנו מגיעים אליה, היא קורית עכשיו, בימים האחרונים, אחרי שבאמת ההתבטאויות משולחות כל הרסן וחסרות האחריות כלפיי וכלפי החברים שלי בשוברים שתיקה. כולנו חיילים וקצינים ששירתנו בצהל ונלחמים פה על המדינה שלנו עכשיו ופועלים באחריות מרבית מול כל הגורמים המוסמכים. מדובר פה פשוט בספין שהתוצאות שלו לצערי אפשר לקרוא לזה ספין, אבל מי שראה את העובדות בתחקיר נחרד. אני חייבת לומר לך, הארגון שוברים שתיקה, גם מי שהתייחס בהערכה רבה לארגון שחרט על דגלו לחשוף עוולות מוסריות ואתיות ואחרות כלפי הפלסטינים וכן הלאה, רואה ארגון שאוסף מידע, מידע מבצעי, מידע מודיעיני, בין אם הוא עושה עם זה שימוש קלוקל או לא, עצם העובדה שהארגון הזה אוסף מידע שהוא לא רלוונטי בכלל למטרה שלשמה הוא קם, מקומה מאוד ומוציא את זעמם של אנשים אליך, ובאיזשהו אופן אולי הבאתם את זה על עצמכם. יאל, אמרת הרבה דברים, בואי נגיד, קודם כל המטרה שלנו היא לפרסם מידע של הציבור יש עניין בו לגבי פעילות צהל בשטחים, וזה מה שאנחנו עושים כבר מעל לעשור. דבר שני, העניין של מידע מסווג, אני רוצה להגיד לא מדובר במידע מסווג, החומרים שעליהם התייחסה הכתבה, וכשאמרתי שהיה פה תחקיר, ככל שהיה תחקיר מאוד בעייתי, לזה אני מתכוון, את החומרים האלה עברו, הנושאים שעליהם דובר כנושאים מסווגים, עברו את אישור הצנזורה הצבאית לפרסום. נניח שעברו את הפרסום, מה הם רלוונטיים למטרה שלשמה הוקמתם? לא. בוודאי שזה רלוונטי. למה? אנחנו רואים בעצמנו, אני אסביר לך, אנחנו רואים בעצמנו גוף רציני. את יודעת, ניסו בעבר להגיד שוברים שתיקה משקרים, משקרים, משקרים. זה לא המצב. אנחנו רוצים שהציבור ידע מהי המדיניות. אנחנו לא עוסקים בחיילים. אנחנו רוצים להצביע על מדיניות של שליטה צבאית, מה המשמעות המוסרית של שליטה צבאית באוכלוסייה אזרחית של קרוב ל-50 שנה. בשביל לעשות את זה, אנחנו צריכים לפרסם מידע אמין. אנחנו עושים תחקירים רציניים. עכשיו, כל מי שעשה תחקיר בחייו, כל מי שמתייחס לעצמו עיתונאי או מישהו אחר שעשה תחקיר רציני,
יודע שבתחקיר צריך לשאול הרבה מאוד שאלות, בין היתר בשביל לאמת את המידע, בשביל לבדוק אותו. אנחנו פועלים באחריות. אבל המידע לא היה בכלל במישור המוסרי. לא היה שם ממה שאני, לא היה שום מידע במישור המוסרי שצריך להטריד אתכם. ארגון עד כאן, שזה ארגון, באמת ארגון ימין מאוד קיצוני שהעביר את החומרים, ששלח אלינו את המרגלים האלה בשביל להקליט אותם במצלמות מסתרות, והעביר לערוץ 2 את החומרים. הוא שלח לפני שנה, הם שלחו את אורן חזן, לפני אותו חבר כנסת, בשביל למסור לנו עדות שקר על צוק איתן. אנחנו עלינו על זה מיד, אבל איך עלינו על זה? לא בגלל שאורן חזן הגיע מתודרך. מתודרך לגבי מה הוא צריך לספר לנו. בזכות השאלות האלה, שוב, כמו שכל עיתונאי רציני היה נוהג, בזכות שאלות אנחנו מצליחים א' לברר האם האדם שיושב מולנו הוא מי שהוא טוען שהוא, והוא היה במקום שהוא טוען שהוא, ודבר שני, לאמת את האירועים הקונקרטיים. זה אחד, אנחנו צריכים לדעת את המידע הזה. הדבר השני, לגבי פעילות, האם זה רלוונטי לציבור או לא לדעת אותה. אז תשמעי, כן, יש דברים שקשורים למשל לפעילות של חיסופים, בסדר, של חיסוף שטח בעזה, שהיא מאוד מאוד רלוונטית. זה עשוי להישמע לאוזן לא מיומנת כמשהו שאולי לא רלוונטי לציבור. להערכתנו מדובר בדברים רלוונטיים, ושוב, לא מדובר פה בסודות מדינה, לא מדובר פה במידע מסווג, וזה הדבר החשוב מבחינתי. אני רק עוד דבר אחד ברשותך. כל מי שיכנס או נכנס בעבר לאתר שלנו, פתח את החוברות שלנו, רואה בדיוק חומרים מהסוג הזה, נושאים כאלה, שאלות כאלה. במובן הזה אין פה שום חשיפה. שום חשיפה. אם את אי פעם היית באתר של שוברים שתיקה, היית רואה בדיוק את השאלות האלה, וזה גם מה שהגורמים המוסמכים יודעים. אז אתה, כשמדברים על חקירות... יכול להיות, יולי, אני שואלת לך, יולי נובק, בימים האחרונים, בתקופה האחרונה, ואתם באמת יעד למתקפות אינסופיות, שאמרת לעצמך, רגע, אולי שגינו. אולי הלכנו רחוק מדי, אולי טעינו איפה, כי גם את האהדה של הציבור שהיה איתנו, אנחנו מאבדים. תשמע, אני לא מוכנה, באמת אני לא מוכנה, אני חושבת שזה יהיה חסר אחריות מצדי, לשנות את הכיוון שלי, בגלל שיש פה ארגונים שכל המטרה שלהם וגורמים, החל מראש הממשלה ומטה, אבל זה לא ארגונים קיצוניים, אנחנו מדברים על הקונסנזוס, על הפריים טיים של הטלוויזיה הישראלית, על ערוץ 2. לא, עד כאן, בוועד מתיישבי שומרון, לא בפעם הראשונה, מעבירים לערוץ 2 חומרים שהם, חומרים באמת מבושלים ולא ערוכים, וההחלטה של ערוץ 2 לשדר את הדברים האלה, בסדר, את יודעת, כשראינו שעה וחצי אחר כך, אחרי שידור הכתבה שביבי נתניהו מודיע כבר, ההודעה מוכנה, הרי ביבי נתניהו לא כל כך מהר מוציא הודעות בטוויטר, שהוא יפתח בחקירה. יש חקירה? לא קרה נפתחה חקירה? לא יודעת. לא יודעת, נחקרת בעצמך? לא דיברו איתך? אין חקירה? לא דיברו, לא יודעת. אני אומרת לך בזה, לא יודעת. האם מדובר בספין או במשהו אמיתי, אבל אני יכולה להגיד לך דבר אחר. אם תהיה חקירה, אני אשמח לשתף את הפעולה, כי אני שלמה באופן מלא עם האופן שבו אנחנו פועלים. אני, לא לפי הערכה שלי, בסדר? לפי הערכה של גורמים מקטועים ברשויות שאיתם אנחנו עובדים, עם ייעוץ משפטי צמוד. אי אפשר, צריך להבין שמדובר פה בניסיון להפחיד מצד אחד, ולעשות ספין על הגב של הציבור מהצד השני. יולי נובק, מה אומרת לך סבתא רק במשפט אחרון? סבא וסבתא, מה הם אומרים לך? הם מודאגים, חזקי ואמצי או להפך? הם גם לא מוכנים שישתיקו אותי או אותם באופן הזה. הם תומכים בך בהכל? אנחנו לא מסכימים פוליטית, אנחנו ממש לא מסכימים פוליטית, אבל אנחנו, תראית, אני מאוד מכבדת אנשים שלא מסכימים איתי עם האג'נדה הפוליטית. אפשר מה שאני לא מכבדת זה אנשים שפועלים לא... אפשר מכאן להפנות קריאת תניחו לסבא וסבתא שלה לפחות, נכון? זה כדאי, זה אני אשמח בכל מקרה שיקרה. הנה, הפנינו את הקריאה, תניחו לסבתא ולסבא של יולי נובק, וגם לסבא וסבתא של אחרים בארגון הזה, תניחו להם. תודה רבה יולי. זה פנייה שצריכה להיות מופנית אגב קודם כל לראש הממשלה. הנה זה עבר, תודה רבה יולי. תודה לך, ביי ביי.